זהו, דוקי, זהו. בר לב, בר. לב, לא, לא. לא בבית שלהם. בבית שלהם. אמורים, תדבר על גל. תסביר, אורי, תעשה לו טובה. עמי, לא. תעשה לו טובה ותסביר לו מה אתה רוצה. מה אתה רואה עם החתולים? אני רואה. תספר לו על החתולים. מה אתה רואה? תספר לו מה קורה לחתולים עכשיו שיורד... פר להם חתולים. מי אמר לך? תספר לגן, אולי הוא עוד לא שם לב. גלי, מה אתה אומר גלי? אומרי, מה אתה אומר לגלי? הוא שואל אותך. לא, גלי. אמור גלי, תספר לו, אומרי סיפור. על אבא, על אלו אבא. תספר לו על אלו אבא. חתולים.